שלום, תודה שחזרתם אליי. עכשיו אנחנו מתחילים סדרה של סרטונים שעוסקים בפעולות עם העתקות לינאריות. בסרטון הזה, חיבור חיסור וכפל בסקלר. בואו נתחיל. כן, תזכורת של התיאוריה, אבל הפעם אני לא מקריאה לכם, אני רק מריצה את כל התיאוריה. הנה היא פה, מי שלא כל כך זוכר, שיעצור ויסתכל, אבל אנחנו לא כל כך נשתמש בזה בסרטון הזה, לכן פחות קריטי. בואו נראה מה אנחנו עושים. אנחנו זוכרים שההעתקה הליניארית היא בעצם פונקציה בין שני מרחבים וקטוריים שמקיימת איזה שהם תכונות. בואו נזכר בחלק מהפעולות שאנחנו יודעים לעשות עם פונקציות ונדגים אותן עם שתי הפונקציות הבאות: f של x שזה סינוס x, g של x שזה x בריבוע ועוד x. הנה פעולות שאנחנו יודעים לעשות עם פונקציות. אנחנו יודעים לחבר ולחסר פונקציות. למשל, f ועוד g של x, f היא פונקציה, g של x, f ועוד g גם היא פונקציה. איך היא פועלת על x? f של x ועוד או פחות g של x. בדוגמה שלנו, f של x זה סינוס x ועוד או פחות x בריבוע ועוד x. למשל, אם הייתי רוצה לחסר, זה סינוס x, מינוס x בריבוע, מינוס x. והנה עוד פעולה שאנחנו יודעים לעשות, כפל של פונקציה בסקלר. יש לנו פונקציה, אנחנו רוצים לכפול אותה בסקלר אלפא. הנה איך זה מוגדר, Alpha f זו פונקציה חדשה, איך היא פועלת על x? נכון, Alpha f של x, למשל אם Alpha שווה 7 והפונקציה f שלנו יהיה לנו 7 סינוס x. את הפעולות האלה אפשר לעשות גם עם העתקות ליניאריות, בואו נגדיר אותן. תחילה נגדיר חיבור וחיסור של העתקות ליניאריות. v ו-u שני מורכבים וקטוריים מעל אותו שדה f, t ו-S מ-v ל-u שתי העתקות לינאריות, הן שתיהן יוצאות מ-v ל-u. מה אנחנו רוצים להגדיר? אנחנו נגדיר t ועוד או פחות s כהעתקה לינארית חדשה, גם היא מ-v ל-u על ידי. למה זה שווה? איזו העתקה זו? אני אספר לכם איך היא עובדת על הוקטורים של v. t ועוד s של v יהיה שווה t של v ועוד s של v. t פחות s שפועל על v יהיה שווה tv פחות sv. והנה משפט. אם t ו-S לינאריות, בדיוק כמו שיש כאן, אז t ועוד או פחות s גם היא העתקה לינארית, כלומר זו העתקה לינארית וגם זו העתקה לינארית, וגם t ועוד s שווה ל-S ועוד t. נחשב t ועוד s על v או s ועוד t על v, נקבל את אותה תוצאה. בואו נוכיח. אנחנו נוכיח עבור t ועוד s, ו-t פחות s אתם תעשו באופן דומה, זה יהיה תרגיל. אני לא אכתוב את שתי העתקות, זה רק להחליף פלוסים ומינוסים. אז הנה, מה אנחנו רוצים? t ועוד s של v זה t של v ועוד s של v, ככה הגדרנו. מה אנחנו רוצים להוכיח? רוצים להוכיח לינאריות. אנחנו נעשה את הכל ביחד. כלומר, ניקח u ו-v ב-v, ניקח אלפא ובטא סקלריים ב-f, מה אנחנו רוצים להוכיח? בואו נכתוב לנו מאיפה יוצאים ולאן רוצים להגיע. t ועוד s שפועל על אלפא u ועוד ביתא v, העתקה של אלפא u ועוד ביתא v שווה לאלפא פעמים העתקה על u ועוד ביתא פעמים העתקה על v. במקום שיהיה כתוב t, כתוב t ועוד s. גם כאן וגם כאן. אז בואו נוכיח את זה. נצא מצד אחד, נגיע לצד שני. t ועוד s פועל על אלפא u ועוד בית v שווה. דבר ראשון, נשתמש בהגדרת החיבור שכתוב לנו כאן. זה יהיה שווה להעתקה הראשונה על הוקטור ועוד ההעתקה השנייה על הוקטור. t על הוקטור alpha u ועוד ביטא v ועוד s על הוקטור alpha u ועוד ביטא v. זהו, עכשיו יש לנו כבר דברים שאנחנו יודעים לטפל בהם, t ו-S העתקות לינאריות, ולכן נשתמש בלינאריות, נוכל לפתוח סכומים ולהוציא סקלארים. מה נקבל? alpha t u ועוד ביטא t v מפה, ועוד alpha s u ועוד ביטא sv. מה נעשה עכשיו? עכשיו נשתמש בחוק החילוף ב-u. t ו-S וs הן ל-U. אלו וקטורים ב-U. ב-U יש חוק החילוף. לכן אני אסדר מחדש את כל הוקטורים שכתובים פה. α tu ועוד α su כתבתי קודם את α tu ואחרי זה את α su ועוד השניים הנותרים, ביטא tv ועוד sv. עכשיו נוציא גורם משותף. הנה α והנה α נוציא החוצה. הנה בטא והנה בטא, נוציא החוצה. מה נקבל? אלפא פעמים תיו ועוד סיו, ועוד, בטא פעמים תי ועוד סיו. רגע, תיו ועוד סיו שווה ל-t ועוד ס של יו, וכנ"ל בשני. ולכן, לפי הגדרת החיבור, אנחנו מקבלים שזה שווה לאלפא T ועוד S פועל על U ועוד בטא T ועוד S פועל על V. וזה בדיוק מה שרצינו להוכיח. עכשיו נראה ש-T ועוד S שווה ל-S ועוד T. מה זה T ועוד S פועל על Alpha U ועוד Beta V? אנחנו מיד נגיע לאזור הזה, נפתח סוגריים לפי הגדרת החיבור, ונקבל Alpha T U ועוד Beta T V ועוד Alpha S U ועוד Beta S V. עכשיו נחליף את הסדר. נכתוב את S ראשון, ו-T שני. נקבל Alpha s u ועוד Beta sv ועוד Alpha t u ועוד Beta tv. רגע, לפי הגדרה זה בדיוק מה שהיה כתוב לי כאן, רק במקום t ראשון ו-s שני, עכשיו כתובים s ראשון ו-t שני, ולכן אנחנו מקבלים s ועוד t פועל על Alpha u ועוד Beta v. וזהו, זה מסיים לנו את ההוכחה של שני הסעיפים. בואו נראה דוגמה. ניקח שתי העתקות t ו-s, מ-R3 למטריצות 2 על 2, העתקות לינאריות, שמוגדרות על ידי t של a, b, c יש שווה a ועוד b, שני a מינוס b ועוד c, 0, 3, c, ו-s של a, b, c יש שווה ל-b, שני a מינוס 3, c, c מינוס b. זה אלה העתקות שלנו. מה אנחנו רוצים לעשות? למצוא t ועוד s ו-t פחות s. לפי ההגדרה שעכשיו עשינו, מה אנחנו יודעים? ש-t ועוד s של a, b, c שווה t של abc ועוד s של abc. הנה t של abc והנה s של abc. ולכן פשוט נעתיק את שתי, שני האיברים הכלליים, נחבר אותם ונקבל ש t ועוד s שפועל על abc, ההעתקה החדשה הזו מ-r3 למטריצות 2 על 2 היא a ועוד 2b, 4a מינוס b מינוס 2c, c, 3c מינוס b. בואו נראה מה זה t מינוס s של a, b, c, שוב לפי הגדרה, זה t של a, b, c, פחות s של a, b, c, t ו-s נתונים לנו, נציב, נחסר, ומה אנחנו מקבלים בסוף? שזה שווה ל-a, מינוס b ועוד 4c, מינוס c, 3c ועוד b. עכשיו נגדיר כפל בסקלה. v ו-u שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה f. t מביא ל-u העתקה לינארית, ודלתא זה איזשהו סקלר בשדה f. נגדיר העתקה חדשה, נקרא לה דלתא t, מביא ל-u, איך נגדיר אותה? נכון, כמו שעשינו בפונקציות. דלתא t שפועל על v יהיה פשוט דלתא כפול tv. וכמובן, המשפט יגיד לנו, אני מניחה שאתם מנחשים, שאם t לינארית אז גם דלתא t העתקה לינארית. בואו נוכיח את זה זריז. שוב, אנחנו לוקחים שני וקטורים ב-V, לוקחים שני סקלרים, אלפא ובטא בשדה, ואנחנו רוצים להוכיח שדלתא T פועל על אלפא U ועוד ביתא V שווה לאלפא פעמים העתקה על U, כלומר דלתא T על U ועוד ביתא פעמים העתקה על V, דלתא -T, T על V. ואכן, בואו נעשה את החשבון, דלתא T פועל על אלפא U ועוד ביתא V שווה. נשתמש בהגדרה, זה דלתא כפול t של הוקטור, הוקטור אצלנו הוא Alpha u ועוד Beta v, נשתמש בליניאריות של t, נקבל דלתא כפול Alpha t u ועוד Beta t v, נפתח סוגריים, נקבל דלתא Alpha t u ועוד דלתא Beta t v. עכשיו אנחנו רוצים את דלתא ליד t, ולכן דלתא כפול אלפא נכתוב אלפא כפול דלתא, אלה שני סקלרים. בדלתא כפול בטא פשוט נכתוב בטא כפול דלתא, אלה שני סקלרים. והנה, עכשיו יש לי את דלתא ליד t, וגם פה דלתא ליד t, ולפי ההגדרה של כפל בסקלר אנחנו מקבלים אלפא פעמים דלתא t פועל על u, ועוד בטא פעמים דלתא t פועל על v. וסיימנו את ההוכחה. בואו נראה דוגמה. ניקח את שתי העתקות מדוגמה מספר 1 שראינו קודם, זו הייתה t, זו הייתה s, ונחשב 2s מינוס 3t. לפי ההגדרה אנחנו מקבלים 2s מינוס 3t פועל על a,b,c שווה 2s פועל על a,b,c מינוס 3t פועל על a,b,c. נציב פעמיים את s, מינוס שלוש פעמים את t, נכניס את השתיים והשלוש פנימה. במקום b, שני a, מינוס שלושה c וכן הלאה, יש לי שני b, 4a, מינוס שישה c וכן הלאה. גם פה הכנסנו את השלוש פנימה, ואחרי זה נחסר. ומה אנחנו מקבלים סך הכל? ששני s מינוס שלושה t פועל על a b, c שווה מינוס שלושה a מינוס b, מינוס שני a ועוד שלושה b מינוס תשע c, שני c, מינוס שני b, מינוס תשע c. וזהו, סיימנו את הפעולות האלה. בשיעור הבא נראה פעולות נוספות עם העתקות לינאריות. תודה רבה לכם.